השלב השני הבסיסי בתורה של קולברג נקרא השלב הקונבנציונלי. הנה הוא פה לפנינו. זה השלב שחשוב לענייננו, משום שהוא השלב שכולל את הזיהוי של הצדק עם החוק. כמו השלבים הקודמים, גם השלב הזה מורכב משני תתי שלבים. השלב הראשון נקרא תפיסת הילד הטוב, כרגע החץ מראה עליו. בשלב הזה, אותת השלב הזה, הילד מודע לנקודת המבט של האחרים ומנסה להתאים את עצמו לדרישות החברתיות. הרבה פעמים אנחנו קוראים לזה לחץ חברתי. כלומר, בניגוד לשלב הפרה-קונבנציונלי, בשלב הזה אנחנו מבינים מה אחרים רוצים מאיתנו, מה מצופה מאיתנו, ואנחנו מזהים את המעשה הטוב עם הניסיון לעמוד בציפיות. כאן כבר תהיה חשובה בעינינו הכוונה יותר מהתוצאה, בניגוד שוב לשלב הקודם. מה שגורם לנו להיות טובים בעיני עצמנו הוא העובדה שאחרים חושבים עלינו שאנחנו טובים. אנחנו הרבה פחות מתעניינים בשאלה מה יצא לנו מזה מבחינה חומרית. פה מעניין אותנו שיחשבו עלינו שאנחנו למשל ספורטאים טובים, ילדות חכמות, ילדות יפות, חברים טובים וכיוצא בזה. פה למשל אנחנו נגיד לא יפה לגנוב, אז לא צריך לגנוב. לא מקובל להתלבש בבגד כזה או בבגד אחר, אז לא צריך להתלבש בבגד כזה או בבגד אחר. הנורמות החברתיות הן שיקבעו עבורנו מה נכון ומה לא נכון. בשלב הרביעי, שהוא בעצם תת השלב השני של השלב הקונבנציונלי, אנחנו מפסיקים להתעניין בשאלה מה אחרים חושבים עלינו, ונותנים מקום הרבה יותר גדול לסדר החברתי שאליו אנחנו שייכים. בשלב הזה אנחנו לא נשאל האם אני אראה כילדה טובה או כאימא טובה בעיני האחרים, אלא אני אשאל מה החוק אומר על ההתנהגות שלי כילדה טובה או כאימא טובה, ואני אזהה את מה שנכון עם מה שהחוק אומר. בשלב הזה אזרחות טובה נתפסת בעינינו כמזוהה עם ציות לחוק, ואזרחים או תושבים שפועלים כנגד החוק בשם תפיסת צדק שונה או בשם זכויות שהם חושבים שהם לא מקבלים אותן, נתפסים בעינינו כמסוכנים, כמסוכנים גם לסדר החברתי הטוב וגם כמסוכנים מבחינה מוסרית, כלומר כמיעוט לא צודק או כאזרחים לא צודקים. עכשיו הגיע הזמן שלנו לשאול בעצם מה הבעיה במין תפיסה שכזאת. הרי החוק שומר על הסדר החברתי והסדר החברתי רצוי לכולנו. את המגבלות של השלב הרביעי ששייך עדיין לשלב הקונבנציונלי נוכל להבין יותר טוב אם נתבונן בשלב שקולברג קורא לו השלב הפוסט קונבנציונלי על שני השלבים שמרכיבים אותו. הנה הוא לפנינו, השלב הפוסט קונבנציונלי. תת השלב הראשון בשלב הפוסט קונבנציונלי, קולברג מכנה אותו תפיסת החוזה החברתי. בשלב הזה אנחנו מבינים את היחסים החברתיים בין האזרח למדינה כמעין חוזה חברתי. אנחנו עוד נלמד ונרחיב מעט על התפיסה הזאת בהמשך. כרגע נוכל לתאר את התפיסה הזאת כתפיסה שבה פרט תופס את היחסים בינו ובין המדינה כמעין חוזה חברתי. במסגרת החוזה הזה, הפרט מוותר על הכוח שיש לו להסדיר את העניינים שבינו ובין אזרחים אחרים בכוח הזרוע, הוא מעניק את הכוח הזה למדינה, ובתמורה המדינה מעניקה לו את הביטחון וזכויות אחרות, זכויות בסיסיות, מורכבות יותר, מפותחות יותר או מפותחות פחות, שהיא כביכול התחייבה להעניק לו בתמורה לכוח שהוא נתן לה לנהל את העניינים. כשהפרט מחזיק בתפיסה כזו, הוא יכול לזהות מקומות ומצבים שבהם המדינה לא ממלאה כביכול את חלקה בחוזה החברתי. לעתים הוא יהיה מוכן להילחם עבור הזכות שלו לקבל מהמדינה את מה שהיא כביכול התחייבה לתת לו בחוזה החברתי כפי שהוא תופס אותו. דוגמאות קלאסיות למצב כזה הם כמובן הדוגמאות מסוף שנות ה-60 של מאבק השחורים לזכויות בארצות הברית, מאבק שהונהג על ידי מנהיגים כמו רוזה פארקס ומרטין לותר קינג. שתי בעיות הטרידו אותנו כאשר הגענו לשלב הזה בשיעור בכיתה.
טענה אחת הייתה מן הסוג הבא, הרי יש דרכים חוקיות למחות, למה אי אפשר לבחור בדרכים חוקיות? למה צריך לאמת את הצדק עם החוק? קולברג היה משיב לטענות מהסוג הזה בדרך הזאת. א', אכן לא בכל פעם ניתן למחות במסגרת החוק. בהתנתן מצב שכזה, השאלה היא לא האם לשמור על החוק או למחות בעד הצדק, אלא כל אדם ואדם צריך לתת לעצמו דין וחשבון, האם הוא מוכן להפר את החוק בשביל אותו דבר שנראה לו צודק, או בשביל אותו הישג צודק שנראה לו שלא הושג עדיין, או האם הוא מעדיף לכבד את החוק ולוותר על המאבק למען הצדק. לפי קולברג, הרמה המוסרית של אדם נמדדת גם בנכונות להפר את החוק ולהילחם למען הצדק, וכמובן לקחת על עצמנו את הסיכונים והמחיר שאנחנו נאלצים לשלם בשביל מאבקים כאלו. המחאה החברתית בישראל, למשל המחאה של הקיץ האחרונה, הייתה מין דרישה כזאת מצד הציבור, או אפשר לנסח אותה במונחים של השלב החמישי, זאת הייתה דרישה מהממשלה למלא את חלקה בחוזה החברתי. הטענה הייתה שהמדינה לא נותנת לאזרח את מה שהיא כביכול התחייבה לתת לו במסגרת הכביכול חוזה חברתי שהיא חתומה עליו. במסגרת המחאה בקיץ, אזרחים התחילו להבין את הזכות שלהם או את הצורך שלהם לתת חינוך, למשל מגיל 0 עד גיל 3 לילדים שלהם, לא כדבר שתלוי בהישגים הכלכליים שלהם, אלא כחלק מהחוזה החברתי, כלומר כחלק מההתחייבות של המדינה להעניק לאזרח זכויות בסיסיות. כך גם לגבי הדיור, האזרחים התחילו להבין את הזכות שלהם לגור בצורה מכובדת כחלק מהחובות של המדינה כלפי האזרח במסגרת היחסים שלהם איתה. עכשיו נשאלת השאלה הזו. הלו, אם נסתכל על המחאה של קיץ 2011, אנחנו נראה הפגנות לא אלימות. מבחינתו של קולברג זה לא מספק. הרעיון הוא כזה, ההישגים עדיין לא הושגו. מה אומרת על כל אזרח ואזרח, או על כל אחד ואחד מאיתנו, העובדה שהוא לא פנה לאלימות כדי להשיג את הדרישות שנראות לו צודקות? האם זה מראה על רמה מוסרית יותר גבוהה, או האם זה מראה על רמה מוסרית יותר נמוכה, שכן האזרחים פשוט ויתרו על הדרישות שלהם שנראו להם בהתחלה מאוד מאוד צודקות, או לפחות לא היו מוכנים להילחם עליהם מלחמה לחיים ולמוות. צריך לזכור שאצל קולברג התשובה נמצאת בהצדקה, בהצדקה שאנשים נותנים לפעולות שלהם ולא בפעולות עצמן.